שמי טלי דרורי, אני מנהלת השירות לנוירואימונולוגיה במרפאה הנוירואימונולוגית בתל השומר. באמת חלק מהעבודה שלנו, אנחנו באמת מטפלים בחולי טרשת נפוצה. אז ככה כמה מילים מה זה טרשת נפוצה. זו מחלה אוטואימונית, זאת אומרת מחלה שבעצם הגוף תוקף את עצמו. ובמקרה של טרשת נפוצה, הגוף תוקף את מערכת העצבים, שזה המוח וחוט השדרה. זו מחלה של צעירים בגדול שמופיעה בגיל צעיר יחסית, בגילי 20, 30, ולפעמים אפילו לפני. ובעיקר מתבטאת באירועים נוירולוגיים, במה שנקרא התקפים. שזה יכול להיות הפרעה בראייה, הפרעה בשיווי משקל, הפרעות בתחושה. והיא מופיעה ככה בצורה כזאת של, של התקפים של אירועים נוירולוגיים. דווקא מבחינת טיפול בטרשת נפוצה, זה ככה דווקא, אני חושב מבחינתנו, היה עשור די מרגש בהקשר הזה, כי יש היום הרבה מה לעשות. ויש עוד ועוד תרופות לטיפול במחלה, או טיפול מניעה של התקפים, והיום אנחנו יודעים לטפל מאוד טוב בהתקפים של טרשת נפוצה, ולמנוע אותה בצורה מאוד טובה, ויש הרבה, יש לא מעט מה להציע למטופלים. אז המרפאה כאן יושבת בתוך המכון האוטואימוני בתל השומר, ואנחנו עובדים בצורה של מרפאה, גישות מרפאתיות, ויש לנו גם אשפוז יום שבו ניתנים הטיפולים, הטיפולים בסטרואידים בהתקף, והטיפולים שמקבלים אותם דרך הווריד. בהרבה מחלות נוירולוגיות, אבל גם ספציפית בטרשת נפוצה, יש חשיבות מאוד מאוד גדולה לקשר עם הרופא. זה הרבה פעמים הנקודה הזאת של ההבחנה בטרשת, היא יכולה להיות נקודת שבר נורא גדולה. זה הרבה פעמים אנשים או נשים צעירות, שככה לפני כמות בקריירה, כמות משפחה, חתונה וכן הלאה. ואני חושבת שהעניין הזה של הקשר האישי מול הרופא, יש לו גם איזה מין יכולת, אפילו ריפוי, אני חושבת, והקשר הוא חשוב, מאחר והוא ארוך שנים, וזה גם זה עוזר להתמיד בטיפול וכן הלאה. אז אני חושבת שזה ככה אחד האספקטים החשובים אצלנו במרפאה, שהיא יחסית מרפאה קטנה יחסית, וזה אחד הנקודות שמנחות אותנו, אני חושבת, בטיפול. בנוסף למרפאה יש, יש מעבדה של מחקר נוירולוגי שעוסקים במגוון נושאים בנוירולוגיה, אבל אנחנו גם שם עוסקים במחקר בסיסי, גם בהקשר של, של טרשת נפוצה ומחלות דלקתיות אחרות. אני חושבת שהרבה פעמים מטופלים בטרשת נפוצה, יש להם הרבה מאוד צרכים, ויש גם הרבה מאוד קשיים בדרך, וחלקם קשיים גופניים, וחלקם קשיים נפשיים, ויש צורך בהרבה מאוד תמיכה. שאין הרבה מקומות שאפשר לקבל את התמיכה הזאת, ואני חושבת שהעבודה לטרשת נפוצה היא יכולה, עולה בצורה מאוד טובה את החוסר הזה. באמת בהקשר של גם תמיכה בין מטופלים, קבוצות תמיכה, בהקשר גם של המשפחה, תמיכה גם למשפחה, קייטנות לילדי המטופלים, שאני מבינה שהמימון של זה הופסק לאחרונה, אחרי שהקייטנה הזאת הייתה קיימת במשך הרבה מאוד שנים. תמיכה בהקשר של מיצוי זכויות, תמיכה סוציאלית, ייעוץ משפטי, דברים שהם לא מאוד נגישים ככה ביום-יום במסגרת הקהילה. ויש לזה חשיבות מאוד מאוד גדולה למטופלים, מעבר למפגשי המרפאה. דבר נוסף שאפשר לקבל דרך האגודה זה באמת מידע, וגישה למידע של למידע אמין, בניגוד להרבה דברים שאפשר ככה למצוא מקריאה באינטרנט. אז באמת ריכוז המידע בצורה מסודרת למטופלים, וגם קיום של ימי עיון, והנגשת הקשר בין המטופלים לבין הרופאים, המידע העדכני ביותר. אז אני חושבת שחלק ניכר מהקשיים זה א', הרבה מאוד קשיים בירוקרטיים, גם הרבה פעמים יש לפעמים קשיים מול הקופות, קשיים בהשגה של תרופות,
קושי משמעותי זה הרבה פעמים מול מיצוי הזכויות ועזרה בכל התהליך הזה של הנגשת המידע והדרך הנכונה לעשות בשביל להגיע למיצוי הזכויות הזה. וזה דבר שהוא מאוד מקשה על התהליך. מעבר למחלה עצמה, גם המאבק הזה הרבה פעמים יכול להיות מאוד מאוד קשה, ואני חושבת שהאגודה דווקא יכולה למלא בדיוק את הנקודה הזאת, שלא כל כך ניתנת במקומות אחרים. אני חושבת שהרבה פעמים כשמטופלים מקבלים הבחנה חדשה של טרשת נפוצה, את הכותרת הזאת של טרשת, יש איזושהי סטיגמה על מה זה טרשת נפוצה, והמציאות היא בסופו של דבר הרבה יותר מורכבת, ויש הרבה יותר ספקטרום רחב, וכל חולה הוא עולם בפני עצמו. והיום באמת יש הרבה מאוד בשורות מבחינת הטיפול בטרשת נפוצה, והדברים לא נראים כמו שהם נראו אפילו לפני 5 שנים, או אפילו לפני 10 שנים, ודאי שיותר מזה. אז אני חושבת שיש גם בשורות ככה אופטימיות בהקשר הזה, ויש לנו את תפקיד הרופא והטיפול התרופתי הלך וגדל. האבחון הפך להיות הרבה יותר מהיר ומדויק ברוב המקרים. ואני חושבת שאנחנו ככה דווקא מסתכלים בצורה יחסית עם מבט חיובי לעתיד.